שלום לכל המשחקנים שלי. חשבתם שסיימתי מהמיינקראפט? נו נו נו. נו נו נו. עדיין לא סיימנו פה כלום. יש לנו עוד דרך ארוכה. והיום, בזמן שאנחנו מחזיקים את הטוטם ון דיין, אנחנו הולכים לחקור את שער המקומון באנט? אנט? איך קוראים לזה? לא יודע איך קוראים למקום הזה. חימי! חומי, סליחה. למה אתה לא גודל עדיין? מה? אל תתחצף אליי! חומי! מנחים, איך רואים שהוא יצא כמוך? כמוך אחים, גועל נפש! זוועה! כמו שאתם רואים, בפרק הקודם השגתי לוטינג 3 בזכות הדרגון היפהפה הזה. אז בוא נלך להשיג קצת... או, כמה בורד! זה כיף זה! עכשיו עם הלוטינג 3 אני יכול ללכת לאנד וסוף סוף להשיג את הראשים של הווידר ולהכין לנו... איך קוראים? ווידר? ווידר, כן. אבל קודם כל, לפני שנלחם בווידר, שתכלס אמור להיות בוס יותר קשה מהאנד דרגון, למרות שזה לא נשמע לי הגיוני, כי האנד דרגון אמור לסיים את המשחק, אבל... מי אני שאני אתווכח עם מיינקראפט, אה? מי אני? אני סך הכל סושי גדול ויפה. עכשיו, אני באמת לא יודע מה קרה לבומי ולמיצי ולמוצי, הם כולם נעלמו, אני לא יודע מה קרה פה. מי זה? זה בומי? אפילו פינקי נעלמה. מיצי אמורה להיות פה למטה. מיצי! פס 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 מיצי מוץ! מה זה? למה אין פה אור? אתם רוצים שיסתבר לי פה קריפר? באמת פודקסון. איפה מיצי? אפילו מיצי הלכה לאיבוד. מצמוצי, קושקושי. פעם, מה עשיתי פה? אלוהים ישמור. כיצד, אני לא יודע, אני מאבד את החיות שלי אחד אחד והן אפילו לא מתות. אפילו אי אפשר להכין להם קבר כראוי. הן לא מתות בגבורה אפילו, הן פשוט נעלמות. זה מוזר. מיצי, אולי את פה? מיצי? טוב, אני אשים קצת את הדברים בצ'סט. אנחנו נלך לחקור את ה... המקום הזה של האנד. הבנתי שמפחיד שם ואפשר למות ויש שם דברים שיכולים לגרום לי לעוף. אנחנו נבדוק את כל זה. נשאיר גולדן אפלס. אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה לנו שם. כן. תשרפו! תשרפו! מה? זה עם הגולדן ארבור לא נשרף? או נו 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 נו. או נו נו. איך מפה? או מן. היה! היה! תראו, אשכרה זומבי זה לא מת! וואט? היי! פה היה בור שלך. 360! 360! תביא לי את הארמור שלך. אוו! לא, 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 תתפו! לא! מן, וואט דה פאק! או, נו. או, נו. ביי, תרסת לי. או, מן. תראה, בנה לו בונקר! תראה, איזה חמאסניק כזה, לך מפה. טוב, ניקח מפה קצת דרך, לא ישימו לב. ספיידר, ששש, אל תספר לאף אחד, אוקיי? בבקשה, כאילו לא קרה פה כלום, כאילו לא קרה פה, אוו מן. מה? הוא מת מזה? חדה מטה, בוא, אני רוצה שתמות מזה, בוא. איי, איי! יופי, הוא הביא לי משהו שהוא לא אינצ'נטד בכלל, נייס. יש לי פה עוד הרבה עבודה, אני צריך להשיג את כל סוגי הווד ופשוט לבנות פה מלא בתים כאלה, וזה הולך להיות מאסטרפיס, מה שנקרא. חומי! מה כפרה לך? אתה צריך משהו? אתה רוצה קודם לנפל? אתה אוהב? חומי! מה לקחת לי? זה מדפוק? אני צריך את זה, אני אמור! קח חומי, אתה רוצה פנטלון? קח פנטלון. עושה הקולות האלה, חומי, מה יש לך? קח, תלבש, פנטלון. איך לגדל אותך כמו הבן שלי, חומי? חיים שלי. כן, אנחנו פה. לטס גו. בואו, מה? איך מפה? לא סיימתי את הגשר, נו. או נו. איזה חוסר אחריות. פודיקלוס. וואי, איזה מפחידים הדברים האלה, אי מלא. קדימה, פליז. פליז תהיה מספיק, פליז! הופה, בול. שלום לכם אנדרמנים! אני צריך קצת אנדר פרס, אז תביא לי אנדר פרס, בבקשה. תודה, גם אתה, בוא, עולה פה. אני הרגתי את האנדרג, אני חושב שאני אפחד ממכם? פלצות מגעילות, זה מה שאתם. גם אתה גועל נפש, גועל נפש. כי אפילו שמתי פה מדרגות מלוכה כדי שנוכל להיכנס לשם כמו מלאכים. איזה פחד! אני פשוט צריך לזרוק את זה בפנים? או, הלו! וואו, מן! או, what is this? צ'ורס פוד? בוא! מה, אני אנדרמן! אני חלק ממכם! שותפי! מה זה הדבר המזווה הזה? זה עושה לי טלפורט לכמה בלוקים וזהו, מה הקטע? עכשיו אמרתם שיש פה כמו איזה עיר כזאתי שאני צריך למצוא. השאלה עד כמה גדול המקום הזה? עד כמה רחוק אפשר ללכת? אתם רואים? כמו שזה נשבר הדוגמה?
ככה עצים צריכים להישבר. רגע, יש לי רספי, מה אני יכול לעשות עם זה? בון בלוק? וואי, ממתי יש את זה? ככה, אולי אתה אוהב לאכול את זה? רוצה? גם הוא לא אוהב. רגע, בוא נעשה את האירופה 48 צ'אנס. עכשיו אני הולך לראות את נוטש אפילו מפה. את אלוהים. אלוהים? או מיי גאד, המקום הזה ענק. איך אני חוזר הביתה אחר כך? או מיי גאד, מה זה? אני גם צמצם את הסרטון הזה בשתיים בלילה, שתבינו איזה משקיע אני. במקום ללכת לישון. אני מקווה שזה לוקח לי הרבה זמן למצוא את המקום הזה. אני רוצה כנפיים. אני רוצה לעוף. וואלה, כמה יש מכם? לכו ממני, אנדרמני. קישטה. אתם בטוחים שיש פה עיר? או שבלבלתם לי את המוח כדי שאני אלך פה שעות עכשיו? איפה זה? אמרו לי שיש פה עיר, אתה יכול לכוון אותי? לשם? אוקיי. הוא אומר שזה שם. אנחנו שותפים, אין מצב שהוא ישקר. איי! רגע, מה אני אוכל לזה? זה מביא לי חיים? אוקיי, איילה. איפה אני? שזה לא הפלתי מהפעם, מה זה אחר הזה? השותף אמר שזה לשם. אני מקשיב לו. איפה יש פה עיר, אחי? שמה? אוי, מה אתה עושה? אחי, אני איתכם, אני איתך! אני איתך! מה יש לך? אוי, כמה חיים הוא הוריד לי, מה? טוב, הוא אומר לי שזה שמה. או, אני הולך למות, אני הולך למות! אני הולך למות! אוקיי, אוקיי, טוב, לכיוון הזה. קדימה, אנדרמן, אל תעבוד עליי, כמו. איפה זה? איך אני אמור להגיע לשם בדיוק? שלום, אנדרמני. אתם יכולים להגיד לי איפה יש פה בית? טוב, די, נראה לי בלבלתם לי את השכל, אוקיי? אני בספק שיש פה משהו, הכל פה תאום מסריח. ראיתי בטוח שהבלוק הזה שם זה משהו, נו, באמת. נראה לי חוזר אחורה בכלל. אין פה שום דבר חוץ מהמפלצות האלה. החייזרים האלה. אני אשתמש באנדר פרלים, אין לי כוח ללכת. שלי. שלי! מה זה? נודר! נודר! אשכרה לא עבדתם עליי, מה זה? או מיי גאד. או מיי גאד! הלו. קפה. או! זה מה שקוראים לי לעוף! מה זה? אוקיי, תביא לי איזה... אני מעופף עוד פעם! הלפ! הלפ! תכלס, זה לא רע, זה יכול לעזור לי להגיע לפסגה יותר מהר. עליך! אל תדבר אליי ככה, אל תתחצף! כמה חיים יש להם שהוא בריא? נינה, נינה ני, טרילה להם. מה? מה הוא עשה? איי! תודה! אני מעריך את זה מאוד, אתם יודעים? אתם קצרים לי את הדרך. תמשיכו, תמשיכו, מה? הוא עשה טלפורט! כן, תמשיכו לראות מי בייבי. אתם רק עוזרים לי חנונים. צ'סטים! איי, טוב, טוב, מספיק, מספיק. קורס אוף... אוקיי, זה אני לא רוצה לגעת. וואו, ויש פה דברים טובים, טוב, אני אקח. וואו! אוקיי, זה מגניב. טוב, די, די לירוק עליי, די, הבנתי. אתם לא אוהבים אותי. איפה הכנפיים פה? יש פה עוד הרבה לחקור, very good. או, מת. אוי, טוב, די. נמאס לי. די! די כבר. או, יש פה עוד למעלה, עוד למעלה, עוד למעלה. יודעים איפה הכנפיים האלה? אני רוצה להו... אוי! מה אתה עושה, מטומטם? לא, אם אני אוכל את זה, אני אעשה את זה לפה בחוץ ואני אמות. לא מקובל, לא רוצה, לא לוקח לסיכון. מה אתה רוצה? מה עשיתי לך? מה אתה רוצה ממני? נו, מה זה? תקשיב לי טוב אתה. אתה מת היום. אתה מת. לא, זה נפל לסוף למטה. טוב, קיצר, בזבוז זמן. אין פה כנפיים. צריך לחפש עוד מקום כזה כנראה. די לראות בי! אנו הולכים בדרך בים בם בום. איציק נקעת ברך בים בם בום. אמא שלו צחקה עליו בים בם בום. קנתה לו ויפאקס בפורטנייט בים בם בום. ואיציק הבכיין קיבל מכה בברך. הוא בוכה ולא יודע איך לטפל בזה. מאבד את זה, זה לא שעות שלי, נו! היה! אוקיי, נראה לי פספסתי, אני מת. מה יש לך? מה אתה רוצה? מה יש לך? מה אתה רוצה, אה? בוא אני אראה לך מה זה. בוא אני אראה לך מאיפה משתין האנדרמן. בוא. תודה רבה על האנדרמן. יש! מצאתי! מה זה? מה אתה מביא את המוח? אומן!
עכשיו נראה אותך. הנה. הנה זה. אוי, כזה מתרגש. הנה. וואו, אוקיי, לזה לא ציפיתי. או, אנדר צ'סט. מה אתם בלבלים, תמוע. אוקיי, עכשיו אני הולך לפוצץ את הצ'סט הזאת בדברים. שעה אפשר לקחת את זה בשקט. לא! איפה זה? או נו. מה קרה? חומי! ממה? מה בוי? מה, אתה לא אוהב? אחי, אני הולדתי אותך, חומי. טוב חברים. לרגע שכולנו חיכינו לו. וואי! אוקיי, זה היה גרוע.